אבל אני לא מבין, חשבתי שלחצנו יד וסגרנו הכל. סגרנו. סגור. חתום. נעול. המפתח בפח. אוקיי? אוקיי. אממה, פתאום נאור לו, מנכ"ל משרד החינוך בכבודו ובעצמו, שלף את המפתח מתוך הטונייפה שבפח. שקלל. מעולה. ולמה הוא שלף את המפתח מתוך הפח? כי פתאום כל בתי הספר התחילו להתקרחן. אז אנחנו צריכים לעשות משהו לפני שכולנו נפוטר. לאלתר, וזה כולל גם אתכם. עכשיו השאלה היא, איך אנחנו, זאת אומרת, אתם הופכים את כל העניין הזה של המרד ללא קרוא לגמרי. יש לך הצעות אולי, מוריה? אני בכלל לא... האמת, המנהל היא בכלל לא הייתה חלק מהמרד. סליחה? סליחה? אני ראיתי אותך פה, היא ממש מולי בשולחן המשא ומתן. אני בסך הכל עזרתי עם המשא ומתן כי יש לי ניסיון בזה. אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל אבא שלי הוא הבעלים של אחת החברות המובילות בארץ. די, באמת? לא ידעתי. אז אני מבינה משהו בניהול משא ומתן. אבל המרד, אני ממש לא הייתי מעורבת בזה. אני זוכר בברור, אני ראיתי אותך בסרטון הזה של המרד, ביוטיוב. יוטיוב. ואני רק עמדתי שם. היא באמת רק עמדה שם. לא מעניין אותי עמדה, ישבה או רקדה הורה. אתם צריכים להוריד באופן מיידי את הסרטונים האלה מהיוטיוב. יוטיוב. בדיוק מה שאמרת, יוטיוב. אתם צריכים לחוק את הסרטונים האלה באופן מיידי. אבל אי אפשר למחוק את זה, יש את זה במיליון מקומות באינטרנט. עשו לזה כל כך הרבה שיתופים. אוקיי. אם אתה לא יכול להרביץ להם, תצטרף אליהם. אם אי אפשר למחוק את הסרטונים מהיוטיוב, אתם תעלו סרטון חדש ליוטיוב. סרטון שבו אתם אומרים שעשיתם טעות בסרטון הקודם ביוטיוב, ובתור מובילי המרד החברתי ומובילים חברתיים בכלל, אתם דורשים משאר התלמידים להפסיק לעשות צרות ובלגנות. זה ברור? Am I making myself clear?